מנור סולומון עורך את הופעת הבכורה שלו במדי טוטנהאם עם בערך 11 דקות שבהם הוא משחק נגד מנצ'סטר יונייטד. הוא עולה בדקה 88 בתור מחליף, שטוטנהאם כבר נמצאת ביתרון של 2-0 נגד מנצ'סטר יונייטד, ושוב פרישיץ' עלה לפניו באגף השמאלי. במקרה הזה הוא מחליף את קולוסבסקי באגף הימיני, כמו שהוא עשה במשחק האימון נגד ברצלונה. אפשר לראות שמהלך הדקות שהוא היה על המגרש, הוא מסר 6 מסירות מדויקות, עשה דריבל אחד מוצלח והרחיק כדור אחד, אבל טוטנהאם בינתיים, מעבר רק למנור, נראית מצוין בשני המשחקים הראשונים. גם אם היא לא ניצחה את המשחק הראשון, היא עדיין במחצית השנייה, גם במשחק הראשון שלה וגם היום, הצליחה להשתלט כמעט לחלוטין על המשחק, להשיג מצבים הרבה הרבה יותר איכותיים, שבשני המשחקים סון וריצ'רליסון כרגע עדיין לא מעורבים באף שער. במובן מסוים ריצ'רליסון אפילו הוא נקודת החולשה כרגע של טוטנהאם, כי הוא לא עשה שום דבר בשני המשחקים הראשונים, כמעט אפס פעולות חיוביות. ולמרות שהארי קיין לא נמצא, טוטנהאם של פוסטקוגלו עושה את זה עם הרבה תנועה ללא כדור והרבה מהאלמנטים של הכדורגל המודרני, גם עמדות שהן מאוד פלואידיות של שחקנים שזזים ועוברים בין עמדות, וגם כדור רגל שמתמקד קודם כל בלנסות להביא את הכדור למרכז הרחבה. תראו את האזורים הממוצעים של טוטנהאם ואת הבעיטות הממוצעות שלהם. כרגע היה להם עד עכשיו 35 איומים לכיוון השער של היריבה בשני המשחקים הראשונים, רק 10 מהם מחוץ לרחבה. זה ממשיך את הטרנד העולמי ההולך וגבר בכדורגל המודרני, של כמה שפחות לבעוט מחוץ לרחבה, וגם שבועטים בועטים מסיטואציות מאוד מאוד ספציפיות. דווקא במובן הזה, בגלל שהכדורגל צריך להיות יותר סבלני ולהניע את הכדור בצורה אפילו קצת אובססיבית מדי פעם, זה לדעתי יכול להתאים למנור ברגע שהוא ייכנס. פשוט מנור פחות מתאים לשחק בכנף הימינית בתור המחליף של קולוסבסקי, למרות שקולוסבסקי כרגע עוד לא מראה איזה משהו יוצא דופן עד עכשיו במשחק שלו. אז כן, זה קצת מדאיג שעדיין כשמוציאים את סון או את ריצ'רליסון, מי שעולה ראשון זה פרישיץ' לפני מנור, אבל זה הגיוני גם במובן מסוים, כי פרישיץ' זה שחקן הרבה יותר מנוסה ויכול להיות שהמאמן יותר מאמין בו, ומנור הוא יותר פרויקט לטווח ארוך, כי בסוף צריך לזכור הוא חתום לחמש שנים במועדון, ולכן הוא צריך לנסות ולמקסם את הדקות שנותנים לו ברגע שנותנים לו, גם אם זה מעט וגם אם זה באגף הימיני, שזה לא האגף הטבעי שלו ולא המקום שבו הוא אוהב לשחק. הוא בדרך כלל אוהב לשחק הרבה יותר בצד השמאלי, והתנועה שלו הרבה יותר מותאמת לצד השמאלי, אבל צריך לזכור שיש רוטציות, יהיו שבועות עם משחקים כפולים, יהיו משחקי גביע, ולמרות שטוטנהאם לא משחקת באירופה, זה עדיין פרויקט לטווח ארוך. במהלך המשחק האחרון היה לו גם מהלך אחד דקה אחרי שהוא נכנס על לוק שואו, שימו לב כאן באגף הימיני, איזה יופי הוא עובר אותו, איזה יכולת יש למנור לעבור שחקנים באחד על אחד, וזה היה מהלך מצוין כשהוא לא מהסס, ולפעמים מרגיש שכשהוא לא מהסס ודווקא כשיש עליו לחץ הוא פורח יותר. הוא מבטל כאן שני שחקנים של יונייטד ומייצר כאן מצב של שלושה שחקנים פנויים של טוטנהאם. הוא נותן את הכדור לאמרסון, אבל בסוף לא יוצא מזה שום דבר. במהלך תוספת הזמן, בזמן שטוטנהאם ניסתה להעביר את הזמן וההגנה של יונייטד הייתה דלילה, מנור שרק די על בטוח וניסה לתחושתי פחות לטעות שהוא רחוק מהשער. דיברנו כבר על העניין הזה במשחקים קודמים שלו ובסיטואציות קודמות, למרות שבמקרים האלו אני עוד יכול להבין, כי זה סיטואציה באמת שברירית. טוטנהאם לא רצה להסתבך כאן עם עוד ספיגת שער, וכאן לדוגמה שימו לב בדקה 93 שהוא מנצח את כזה מירו במאבק, לוקח את הכדור לכיוון הכנף, שימו לב שהשחקן מאחוריו נשאר פנוי, אמרסון, הוא גם רואה אותו אבל מעדיף להמשיך לבד ולנסות לייצר מצב לכיוון הרחבה. הוא מגבה את הכדור אבל אף אחד לא מגיע לכדור הזה, אבל זאת דוגמה קלאסית למקומות שבהם מצפים ממנו לייצר מצבים יותר מסוכנים לכיוון השער ופחות לשחק על בטוח כמו שהוא משחק שהוא רחוק יותר לשער. בינתיים זה מבאס לראות את פרישיץ' שעולה לפניו, כי זה אומר שנכון להיום הוא לפניו ברוטציה, אבל בוא נחכה ונהיה סבלניים, נראה מה קורה עם הזמן. אבל מה שבטוח, לפחות טוטנהאם לא הולכת להתבזות, וזה אני שמחתי לראות משני המשחקים הראשונים שלה. אחרי עזיבת הארי קיין היא לא הולכת להיות קבוצה חלשה מאוד, היא כנראה גם לא הולכת להיות קבוצה טופ 4, הלוואי ואני טועה, אבל היא לא הולכת להיות קבוצה חלשה. יש לה מרכז שדה חזק, יש לה מאמן שלדעתי יש לו הרבה מאוד איכויות שהוא מביא למשחק, ואם הם יצרו עקביות דרך השיטת משחק הזאת, בסוף מנור יוכל להיכנס שם לתוך הסיפור הזה. העניין הוא עם ריצ'רליסון לדוגמה, שכרגע נראה על הפנים, זה שיהיו חייבים להביא מישהו במקומו או בנוסף אליו לעמדת החלוץ, ואז יהיו פחות דקות שבהם סון לא ישחק בעמדת הכנף השמאלית, מה שיוריד עוד יותר פוטנציאלית את הדקות למנור. אבל בוא נהיה סבלנים, נראה אם בסוף באמת טוטנהאם תביא מישהו או תצליח להנחית מישהו בסדר גודל מספיק גדול. ובינתיים גם כמה מילים לגבי יונייטד, כי אני יודע שיש פה לא מעט אוהדים של יונייטד, ואני אישית מאוד תפסתי מהקבוצה הזאת, אני חושב שזאת פוטנציאלית קבוצת טופ 4. כרגע בשני המשחקים הראשונים היא נראית על הפנים, באמת רמה נמוכה מאוד של הגנה, וראינו את זה בשני המשחקים הראשונים, למרות שהיא לא ספגה במשחק הקודם, היא הייתה צריכה לספוג שלישייה מוולפס. במזל, עם יכולת אדירה של אוננה, ואחרי שלא שרקו את הפנדל בדקה ה-96 שם, על העבירה שאוננה עשה בתוך הרחבה, היא לא ספגה, אבל ההגנה שלה נראית רע מאוד כרגע. היא התחילה בתחילת המשחק והגיעה למצבים מצוינים, גם של פרננדש, גם של ראשפורד, שהיה עם שני הזדמנויות, שלפחות אחת מהם הייתה צריכה להיגמר ברשת, ואני לא חושב שהבעיה שלהם תהיה להגיע למצבים בחלק ההתקפי, אבל בחלק ההגנתי כרגע הם נראים מאוד דלילים ומאוד לא מסונכרנים. בוא נראה איך הדבר הזה יתקדם. כרגע הם השיגו 3 נקודות מתוך 6 אפשריות, וכמובן שהעונה עוד צעירה ויש הרבה זמן לשפר. אז תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, חברים. תודה רבה שצפיתם ועד כאן הסרטון הזה. יאללה ביי.